אם הגעתם לסרטון הזה חברים, סימן שאתם רוצים להיכנס לשוק ההון או מתלבטים האם זה עכשיו הזמן הנכון, או שאולי אתם כבר הרבה מאוד זמן בפנים, הפסדתם כסף ואתם מנסים להבין מה הכי נכון לעשות עכשיו אחרי הקריסות האלה שאנחנו רואים. אז קודם כל, הגעתם בדיוק בזמן. היום אנחנו ננסה להבין מה גרם לעליות המטורפות, לבועה בדיעבד, להתפוצצות, והכי חשוב, ננסה כמובן להבין מה הכי נכון לעשות עכשיו והאם כמה החלטות חכמות יכולות לשנות לנו את החיים לתמיד. בואו נתחיל. טוב חברים, אז תודה רבה שחזרתם, אני אדם ויינשטיין, אני יוטיובר פיננסי ישראלי שמעלה תכנים שמדברים בעיקר על שוק ההון, על החלטות שאני עושה ועל דברים אישיים מהחיים שלי גם כן, אלה דברים שואלים כאן לערוץ, אז אתם מוזמנים לעקוב ולהישאר מעודכנים. בשלב הראשון אנחנו ננסה להבין מה גרם לעליות המטורפות, וזה בעצם אופטימיות. ב-13 שנים האחרונות ראינו רק עליות בשוק ההון. התקופה הזאת נקראת בעצם שוק שורי, שוק שכל שנה נמצא במגמת עלייה, כמובן שמדי פעם יש כל מיני תיקונים שזה בעצם מונח כזה מתוך עולם ההשקעות שבו השוק בעצם לוקח כמה צעדים לאחור ויורד, אבל בגדול מאז המשבר הכלכלי של 2008 לא ראינו נפילות יותר מדי קיצוניות עד שהגיע פברואר 2020, ושם נכנס לחיים שלנו מושג שמלווה אותנו עד היום, עכשיו כבר פחות בגלל שיש פתרון לדבר הזה, אבל כמובן אתם זוכרים את המגפה. וברגע שהמגפה נכנסה, היא הייתה אחד האירועים הכי מרכזיים שקרו בשוק ההון פחות או יותר במאה השנים האחרונות, והנאסדק, הדאו ג'ונס, ה-S&P, כל המדדים בכל העולם איבדו מהשיא שלהם והלכו במקרים מסוימים 3, 4, 5, 6 שנים אחורה מבחינת מחירים, ומשקיעים איבדו הרבה מאוד כסף. היום כבר בכלל לא זוכרים את התקופה הזאת כי קרו כל כך הרבה דברים מאז, אבל זו הייתה אחת התקופות הכי מעניינות ובעצם הדבר האחרון שהיה קרוב לקריסת מניות בסדר גודל כמו שראינו בשנת 2008. הייתה אי ודאות מטורפת ותעשיות שלמות נפגעו בצורה באמת בלתי הפיכה. הנזקים האלה מלווים אותם עד היום, כמו למשל בענף הקרוזים, חברות כמו קרניבל קרוזליין הפסידו מיליארדי דולרים ונכנסו להלוואות, כנ"ל לגבי ענף התעופה ועוד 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 ועוד. אבל קרו גם הרבה מאוד דברים טובים לכלכלה. התפתח למשל ענף שלם שבהתחלה לא חשבו עליו, הוא לא היה כל כך טריוויאלי, אבל בגלל שהיום הטכנולוגיה היא כל כך מתקדמת, היו כמה חברות שהמודל העסקי שלהן הטיל בול לתקופה של סגרים, ובעצם בגלל שהתוצאות הכספיות שלהן קפצו בצורה, בוא נגיד מה שהם היו אמורים לעשות בחמש שנים, הם עשו בחצי שנה, גם המניות שלהם עקבו אחרי הטרנד בצורה דומה, כמו שההיגיון מלמד אותנו בשוק ההון. לצורך הדוגמה, חברת זום שהביאה פתרונות למפגשים מרחוק, ועדיין משמשת את חלקנו בכל מיני תעשיות, קפצה בשנה אחת ב-395%, בתוך שנה אחת בשנת 2020. נטפליקס קפצה ב-67%, שופיפיי ב-134%, פלטון ב-434%, זו בעצם חברה שהביאה פתרון לעולם הכושר, ויש לה כל מיני הליכונים וכל מיני אופניים וכל מיני תוכניות כושר שאפשר לעשות בבית. המניה קפצה, בוא נגיד, ביותר מפי 4 בתוך שנה, וכמובן חברת טלדוק שנותנת פתרונות לרפואה מרחוק קפצה בשנה אחת ב-138%, ואלה רק דוגמאות בודדות. בקיצור, האופטימיות חגגה. איך זה בא לידי ביטוי? בעצם בהמון המון דוגמאות שונות. קודם כל, כדי לתחזק את הכלכלה וכדי שבאמת עסקים לא יקרסו לגמרי, נכנסה התערבות של הממשל בארצות הברית. קודם כל הם הדפיסו טריליונים של דולרים והזרימו את זה ישירות לכלכלה, חלק מזה בצורה של ממש צ'קים למשפחות, ובנוסף גם הריבית ירדה לאפס, שזה דבר שבדרך כלל דוחף את מחירי המניות למעלה, כי אין כל כך הרבה מוטיבציה לחסוך כשהכסף שלנו מקבל אפס וכל מניה יורה לשמיים. אוקיי? בנוסף כמובן התחילו לעלות יותר ערוצי יוטיוב, יותר מודעות לתחום הפיננסי, המון המון מנטורים בתחום, גם ביוטיוב, גם באינסטגרם, גם בטיק טוק, יותר אנשים שלעולם, מעולם, מעולם, מעולם לא היה להם קשר לעולם ההשקעות, נכנסו פנימה וגם חוו הצלחות מטורפות, וזה משהו שהוא לא כל כך טוב, זה לא טבעי, ותכף אנחנו נגיע למה שזה הוביל לאחר מכן. בנוסף, חברות דיווחו על תוצאות כספיות מטורפות, והתוצאות שלהן היו טובות בהרבה לעומת השוואות היסטוריות, ולא רק שהן דיווחו על תוצאות טובות, הן גם הביאו צפי מאוד חיובי לעתיד. עוד תופעה, הרבה מאוד סטארט-אפים הפכו בעצם להיות חברות ציבוריות ועשו את התהליך שנקרא הנפקה או באנגלית IPO, ובעצם בשנת 2020 ובשנת 2021 בעיקר נוספו המון המון חברות חדשות לבורסה, חברות שרובן הפסדיות, רובן מהפכניות ורובן
לא כל כך מוכרות, עם כל מיני מודלים עסקיים כאלה שמעולם לא ראינו. עשרות, עשרות, עשרות הנפקות חדשות. ותחומים ספקולטיביים כמו קריפטו וגם NFT הגיעו למחירים הזויים, כל מיני מטבעות, כל מיני ביטקוינים, איתריום, כל הדברים האלה, שאין בהכרח מאחוריהם ערך אמיתי, אולי בחלקם יש, אבל ברובם בטוח אין, הגיעו למחירים מטורפים, וזה בעצם מה שמביא אותנו לשלב השני. השלב השני הוא בעצם, כמובן, מאוד מאוד מתבקש, והוא נקרא בועה. מה זה בעצם בועה? לכל נכס בגדול בשוק ההון, בוא נגיד לכל מניה, יש איזשהו ערך אמיתי, או נקרא לזה ערך פנימי, או באנגלית intrinsic value. Intrinsic value, אוקיי? אז בגדול, מה זה הערך הפנימי הזה? אז קודם כל, הוא לא ממש מדעי, הוא לא ממש, אי אפשר לדייק אותו על הנקודה, אבל בגדול, אם היה איזשהו נביא, ומישהו שיכל לחזות בדיוק את כל הרווחים, או יותר נכון, את כל תזרימי המזומנים החופשיים של החברה, מהרגע שבו היא נמצאת עכשיו, עד הרגע שבו היא תיאורטית תמות, ויכל להבין את כל המזומנים האלה בחזרה לאותו יום נקודתי, זה היה הערך האמיתי של החברה. בגדול, שוק ההון הולך על, מתבסס על כך שהמחיר שאנחנו רואים בשוק, הוא תמיד נע בצורה מאוד מאוד קרובה לאותו ערך אמיתי. אבל כשיש תקופה של אופטימיות ואופוריה, כמו שדיברנו עליה קודם לכן, בדרך כלל המחיר בשוק יהיה מנותק, כלומר גבוה בהרבה מאותו שווי אמיתי, בגלל שיש הרבה מאוד אופטימיות, יש הרבה ביקוש, ואז המחיר מתנתק ממה שהוא באמת אמור להיות שווה. מה שההיסטוריה מלמדת הוא שבסופו של דבר, תמיד מחירי המניות יחזרו לערכם האמיתי. אבל בדרך הם יעברו מין מסלול שהוא הרבה יותר תנודתי, ופעם יסחרו למעלה, ופעם יסחרו הרבה יותר למטה. שעל זה אנחנו נדבר בהמשך. וזאת נקראת בועה. כשיש את הניתוק הזה, אנחנו נמצאים בבועה, שכל שנה אנליסטים מזהירים מפניה, כל שנה כלכלנים מדברים על זה, ובועה יכולה להימשך הרבה מאוד זמן, קשה לתזמן אותה, קשה לדעת מתי בדיוק האירוע יקרה, אבל בסופו של דבר זה תמיד קורה, וגם היו אירועים כאלה דומים במהלך ההיסטוריה, בועת הקנאביס, בועת ה.com, ועוד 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 דוגמאות, מה שכן מעניין הוא גם שכנראה בטוח יהיו בועות כאלה בעתיד. אוקיי, השלב השלישי הוא בעצם שכמו שאמרנו קשה לתזמן את זה, אבל רצף של כמה אירועים, מביא להתפוצצות הבועה. ומה שמעניין שב-2022 קרו לא מעט אירועים כאלה. אם אנחנו מסתכלים על מה קורה בשווקים מתחילת השנה, אנחנו בסך הכל בחודש מאי, באמצע חודש מאי, אז ה-S&P 500 איבד כבר קרוב ל-17%, שזה עדיין לא שוק דובי, אבל זה ירידה די קיצונית, וכמובן שהיא עולה לכותרות ויוצרת הרבה מאוד פאניקה, והנסדק שהוא יותר מוטה לכיוון הטכנולוגי, וגם חשוף לפחות מניות, ירד ב-26%, שזה כבר רשמית שוק דובי, שמוגדר כירידה של למעלה מ-20% במדדים הבולטים. אבל מה שיותר מעניין שאם צוללים יותר לעומק ומסתכלים על המניות היותר ספקולטיביות, אלה שהונפקו בשנתיים האחרונות, אלה שיש סביבן הרבה מאוד סיפור, אלה שיש מסביבן הרבה מאוד שאיפות כאלה, בוא נקרא לזה לא הגיוניות, חלק מהמניות האלה נפלו ב-60, 70, 80 ו-90 אחוזים בתוך פרק זמן של פחות משנה. וזה גרם לנזקים פשוט כמעט בלתי הפיכים לחלק מהמשקיעים שלא ניהלו את התיק שלהם בצורה מספיק אחראית ולא ממש מבינים מה הם עושים. דרך אגב, אם מניות מסוימות נפלו באחוזים מטורפים, ההיסטוריה מלמדת שזה לא הסוף אם יודעים איך מתנהלים, אבל חשוב גם לצאת מנקודת הנחה שחלק מהמניות, חלק מהמניות שאין מאחוריהן מודל עסקי מוכח, שאין להם באמת כיוון רציני לרווחים, לעולם לא יחזרו להיסחר במחירים שאותם היינו רגילים לראות בשנים האחרונות. והאירועים האלה שאנחנו מדברים עליהם, אז יש כמה כאלה. האירוע המרכזי הוא בעצם אינפלציה, בגלל שהדפיסו הרבה מאוד כסף והכלכלה הייתה מאוד חמה, ומחירים בסופו של דבר מגיעים לסים מסוים. היו עוד כמה תהליכים, נקרא לזה גלובליים שמייצים את זה, אבל המחירים הם מאוד מאוד יקרים, ולאחרונה פורסם דוח האינפלציה, בעצם זה מדד המחירים לצרכן, ה-CPI, והוא מראה על עלייה של 8.5%, שזה הרבה מעל הנורמה, הרבה מעל מה שצריך להיות, שהאינפלציה אמורה להיות באזור ה-2% במצב נורמלי, ונראה שזה מאוד מאוד מדאיג ולא יודעים איך זה הולך להיפטר. בגלל שיש את המצב הזה של האינפלציה וזה מקשה לנו על החיים, זה מה שנקרא יוקר המחיה הוא מטורף, לא רק בארץ אלא גם בעוד מדינות אחרות בעולם. הפד, מה שהוא יכול לעשות זה בעצם להעלות את הריבית ובכך הוא מקרר את הכלכלה, זה בעצם הכלי המרכזי שיש לו.
הבעיה בכלי הזה שהוא יכול, הוא עלול להכניס אותנו למצב של מיתון ולעודד אנשים יותר יותר לחסוך, פחות לצרוך, לחברות הוא יקשה עליהם להלוות כספים, וככה אנחנו יכולים לראות גל של פיתורים ואיזשהו גלגל כלכלי מאוד מאוד רע, שבסופו של דבר יביא לפגיעה ברווחיות של החברות שאנחנו משקיעים בהן ולקריסה במחירי המניות, כמו שאנחנו כבר רואים בחלק מהמצבים. ובנוסף, עליית ריבית בדרך כלל יותר פוגעת בחברות טכנולוגיה, בחברות צמיחה, שהרווחים שלהם מתומחרים הרבה זמן קדימה לעתיד. יש הסבר מתמטי שלם מאחורי זה, אז אחרי זה אפשר לדבר גם על זה. בכל מקרה, עוד אירועים שיש כמובן בעולם, זה כל מה שקורה בין רוסיה לבין אוקראינה, שיש לזה השלכות כלכליות נוראיות. קודם כל, כל החברות שאתם מכירים, בין אם זה גוגל, נטפליקס, אמזון, פייסבוק ופייפל ומקדונלדס וסטארבקס, כל החברות האלה הטילו סנקציות על רוסיה, ובעצם לא משתפות איתה יותר פעולה. הסנקציות האלה לפי דעתי משכו המון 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 שנים, אולי אפילו אנחנו לא נחזור לראות שום פעילות עם רוסיה, והיא תהפוך להיות מדינה מנותקת כמו צפון קוריאה, זה מה שנראה הכי סביר עכשיו. רוסיה זה מדינה עם מיליונים של אנשים, והכלכלה שלה שווה משהו, ובגלל שאנחנו כל כך מחוברים היום, כל הכלכלה בעצם מחוברת, יש לזה השפעות והשלכות גם על התוצאות של החברות שאנחנו משקיעים בהן. לצורך הדוגמה, נטפליקס רק לא מזמן דיווחו על תוצאות כספיות ודיווחו על כך שהם איבדו 700 אלף מנויים מרוסיה. יש לזה ערך בסופו של דבר, אבל מעבר לזה, רוסיה ואוקראינה למדינות שמייצרות כ-30% מהחיטה העולמית, מה שאומר שאנחנו נכנסים לסוג של משבר מזון ולמשבר אנרגיה, כחלק גדול מאוד מהנפט מגיע מהאזורים של רוסיה, וזה גם כן יוצר איזושהי בעיה שמלבה את האינפלציה. ואם כל זה לא מספיק, אנחנו גם נמצאים במשבר אספקה עולמי מאוד מאוד מורכב, שחלקו מגיע מאזור סין, כי שם יש מדיניות קצת יותר נוקשה לגבי כל העניין עם המגפה, וכשיש מפעלים שלמים בסין שלא עובדים והסחורה שם תקועה, זה בעצם משליך על כל העולם, מחירי השילוח עולים, וזה יוצר בעיה. ויש לנו גם בעיה עם עובדים, אנשים שלא רוצים לחזור לעבודה, נהגי מסעית שלא מתוגמלים מספיק ויש פחות מהם בעולם, אז הכל תקוע, וכל זה יוצר לנו את המצב הנוראי בשוק המניות ואת הקריסות שראינו. אבל למזלכם, יש הרבה מאוד נתונים על שוק ההון בעבר, וכבר היו קריסות, ולמען האמת, אם אתם צעירים ואתם מתכננים להשקיע ל-20, 30, 40 שנה קרובות, אתם תחוו עוד לא מעט קריסות בעתיד. ומה שיפה, שהמשקיעים הגדולים שעברו הרבה מאוד קריסות ויש להם ניסיון ויש להם תעודות והוכחות, יודעים מה לעשות, יודעים איך לצאת מזה, ויש להם את הטיפים הכי נכונים עבורכם. אז קודם כל, הדעה של כולם, ללא יוצא מן הכלל, כאילו לפחות אני לא מכיר דעה של משקיע על שמנוגדת לזה, היא לא למכור את המניות, לא משנה באיזה צורה. כלומר, לא למכור את המניות הווינריות ואת התעודות סל שלכם שעוקבות אחרי המדדים. אם אתם מחזיקים בקריפטו או בנכסים סופר ספקולטיביים או NFT או כל מיני חברות שלא ייצרו רווחים בחיים ויש להם רק מצגות משקיעים יפות, זה סיפור אחר. אבל אם אתם מחזיקים בעסקים איכותיים, עם מאזן טוב, עם תזרים מזומנים טוב, עם מוצר מנצח, עם יתרון תחרותי עמוק והמניה ירדה ב-50-60%, היסטורית, זו נקודה מאוד מאוד טובה להיכנס לשוק או לחזק את המניות האלה במידה ועשיתם הכנה מוקדמת מראש, יש לכם כסף, אתם משקיעים על בסיס קבוע, ועכשיו אתם בעצם יכולים לקחת את הירידות האלה ולנצל אותם לטובתכם. ואם אתם בכלל לא התחלתם להשקיע, אז למען האמת אתם נמצאים בנקודה הכי טובה שיש, כי אתם רק רואים את האנשים האחרים מפסידים, והם בעצם מוכרים מפאניקה. חלקם מוכרים מפאניקה כי הם מלכתחילה נכנסו בלי שהם מבינים מה הם עושים. אתם זוכרים את התקופה של האופטימיות שדיברנו עליה מקודם? הם נכנסו כי הרבה אנשים מסביבם עשו כסף, כי הם לא רצו שהכסף סתם ישכב בבנק, או כי סתם הם שמעו לכל מיני מנטורים שאין להם מושג מה הם אומרים, ועכשיו הם רוצים למכור את המניות, ואתם, אלה שכבר אולי יש להם טיפה ניסיון, או כן מבינים מה אתם עושים, יכולים לקנות אותם מהם במחירים הרבה הרבה יותר זולים. ואני מדבר על מניות מאוד איכותיות, מניות כמו פייסבוק, כמו אליבאבא, כמו אמזון, כמו גוגל, כמו מייקרוסופט, וכמעט כל מניה שאתם יכולים לחשוב עליה נחתכה ב-30, 40, 50 אחוזים רק בשנה האחרונה. זה לא אומר שמהנקודה הזאת המניה תחזור לזנק ואתם הולכים להפוך להיות מיליונרים ביום. משבר כלכלי יכול להימשך תקופה, הוא יכול להימשך אפילו כמה שנים, אבל אם משקיעים לטווח ארוך, משקיעים בעקביות, קונים עם הנפילות ומחזיקים בעיקר בעסקים איכותיים, ההיסטוריה מוכיחה שאלה הזמנים הכי טובים להיכנס, וכמובן אם אתם כבר בפנים, לא לעשות שטויות, להישאר, להחזיק חזק ולקוות שזה יעבור כמה שיותר מהר. כמובן שכל מה שאני אומר זה לא המלצת השקעות, אני לא דוחף אתכם לאיזושהי פעולה. מה שכן, אם הדברים שאני אומר נשמעים הגיוניים ואתם רוצים להבין איך עושים את זה בצורה יותר מקצועית, איך חוקרים מניות, איך בודקים את המודל העסקי, איך מבצעים את הערכת שווי שדיברנו עליה בהתחלה, ואיך משקיעים לטווח הארוך כמו מקצוענים, אתם מוזמנים לפנות אליי בפרטי
ונצא לדרך. אני מעביר סדרת הדרכות ממש מאפס, שתיקח אתכם משלב שאתם לא משקיעים, עד לרגע שיש לכם כבר מניות בתיק ההשקעות שלכם, שגם את זה אני אעזור לכם, את החשבון מסחר אני אעזור לכם לפתוח. אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, אל תשכחו להשאיר לייק, תגובה, מה אתם חושבים לגבי המצב, מה אתם עושים, מה אתם מייעצים לחברים ולבני המשפחה בתקופה כזאת סוערת. נשמח לשמוע מכם בתגובות, שיהיה לכם אחלה של שבוע, אוהב אתכם המון, להתראות.